מה קורה? אנחנו פה בקן של הטווי. בניו זילנד. אנחנו לא יודעים מה להגיד. קצת תפסו אותנו בשביל לשלוח ברכה לארץ, והחלטנו לנצל את ההזדמנות ולהגיד איזה משהו קצר בעברית. אתם גם תזכו לראות כמה תמונות שלנו יושבים במקומות יפים כמו מאונט קוק ובאלפנט רוקס. כן, אחרי המסלול הקשה שעשינו, אנחנו עדיין דפוסים אחרי 3 ימים. דפוסות. אתם יכולים לראות תמונות בקרוב. נורא כיף לנו, ויש לנו ון, וקוראים לו מרטי, והוא ממש נוסע כמו שצריך. גם תמונה שלו, יש, כן. עוד משהו? רק להגיד לכם שאנחנו מאוד מתגעגעים כולנו, ואנחנו אוהבים אתכם. המון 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 המון. מלא. ודרך אגב, זאת ליאור. זה מתן, זאת שרון. הגלגל השלישי. אמא, אני אוהבת אותך. אבא, אני גם אוהבת אותך. ליאור. טוב, רגושים. טוב, נשיקות, אנחנו מתגעגעים. אהבה. מאוד. ואין כמו לבקר אותנו בניו זילנד. ואין כמו בארץ. כן. נורא יפה כאן, עוד מעט. חודשיים וחצי. זהו, טוב, נראה לי מחכים שנסים. בטח המפיק חושב שלנו איזה חברוש וטומטום. טוב, נשיקות. ביי ביי. That's it. Finish!